שלום וברכה, שמי מרדכי. לפני כמה חודשים עשיתי יוטיוב צ'אנל ברוסית, איפה אני מספר על ההשגחה פרטית, איך כל בן אדם יכול להסתכל על זה ולראות על החיים שלי, איך אני רואה את זה. והרבה אנשים, הרבה חברים ישראלים אמרו לי שתשמע, זה גם צריך לעשות בעברית, כי זה יכול להיות מעניין גם לאנשים, כי מה אתה מספר את זה לרוסים שלא מבינים שום דבר על דברים רוחניים. אז בעזרת השם אני מתחיל לספר כל מיני דברים מהחיים שלי, שבעזרת השם כל אחד ואחד גם יכול להסתכל בחיים שלו איפה יש השגחה פרטית, איפה יש כל מיני דברים האלה. גם אני הולך לספר על חלק הדברים שאם להיות מאוד מדויק מזה, אני יכול לראות איך זה עובד מצד כספית. אני כלכלן בינלאומי, יכול לעשות חשבונות, ואני אראה לכם חשבונות שלי, איך אני רואה שזה ממש עובד. וגם אני בהתחלה מצטער על השפה שלי, שפת אם שלי זה רוסית, אף פעם לא למדתי עברית, למדתי ככה בקטנה תוך כדי דיבור עם הישראלים. גם אני לא יודע איך לכתוב ולקרוא, אז אם יהיה טעויות, אז סליחה. אנחנו מתחילים, ובעזרת השם כל שבוע יהיה אני חושב 2 וידאו, ואם זה עוזר אפילו לבן אדם אחד שחיים שלו יהיה יותר ככה מאושר, יותר שמח, שהוא רואה מה הולך בחיים שלו, אז אני אהיה מאוד שמח בעזרת השם. אז אנחנו מתחילים, ובואו נראה מה יוצא מזה.